בוקר טוב לכולם, יום שני, 29 באוגוסט, השעה עכשיו 8:40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, סרף סקייט בלונקו שישפר לכם את הגלישה בטירוף, מומלץ במיוחד עכשיו בתקופות כאלה שאין לנו גלים, אפשר להתאמן על סקייט ולהמשיך לשמור על כושר ואפילו להשתפר בגלישה. הם עושים עכשיו הגרלה באינסטגרם על סרף סקייט בחינם, אז פרטים בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, כמו שאתם רואים, גלים נמוכים מאוד של 10 סנטימטרים. בשעות הצהריים והערב ינשבו רוחות צפוניות בינוניות, ים טוב לגולשי הקייט. טמפרטורת המים ממשיכה לרדת בחדות לכיוון ה-28 מעלות. התחזית להמשך השבוע פשוטה מאוד, לא צפויים לנו גלים, ים שהוא כמעט פלטה, ורוחות צפוניות בינוניות שינשבו כל יום בשעות הצהריים והערב, ימים טובים לגולשי הרוח וגולשי הקיץ. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, ושיהיה לכולם יום טוב.